אוקיי, אז מה קורה חברים? פה מספלת בועט אותו חדש. לא אני משחק סתם על גייס כמו שאתם רואים על המסך. אז יאללה, בואו. אבל לפני שאני מתחיל משחק, לא לשכוח להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולשים לייק, זה עוזר לי מאוד. יאללה, בואו נתחיל משחק. אוקיי, יצא לי את השלב הזה של החוטים. אני מכיר את זה, חייב לעבור את הדבר הזה. אני רק מראה לכם איפה אני, חכו. הנה פה, אתם רואים? אוקיי, יאללה, איי, יש. יו, אימא'לה, יש. יו, לא, יש. יו, כבר סלו כמו שאתם רואים. אימא'לה, יש, הופה. 12 נשארו, סליחה. הלו, או שנפסלו, כן. יאללה, בואו נעשה את השלב הזה. וואי, בשלב ששיחקתי עם החבר הכי טוב שלי, אתם זוכרים? ואתם זוכרים את החבר הכי טוב שלי? שמטורף, החבר המטורף. אבל אני גם מטורף, הוא לימד אותי דברים שאז אני אהיה מטורף בסטמבל גייז. הוא לימד אותי. הנה כבר הגעתי לכאן, תסתכלו. רגע, הנה זה אני. ראיתם? נפלתי. עכשיו מההתחלה באמת. אוקיי, אני אעבור לזה. וואו. כבר 5 עברו, אני חייב. מתוך 8, נשאר עוד 3. יש! לא! משהו עברו. טוב, לא נורא. חברים, קיבלתי 10 גביעים. אתם זוכרים בפעם הקודמת שחבר שלי שם לי כתר, שהוא מביא לי כתר במשחק? אתם זוכרים? תרשמו לי בתגובות אם אתם זוכרים. ויש לי גלגל, לא שמתי לב, יאללה, בואו נפתח אותו. מה שיצא לי זה 5 יהלומים. יאללה, בואו נתחיל משחק. אוקיי, צריך עוד קצת שזה. יאללה. שוב השלב של החוטים. איזה כיף. יאללה, שוב השלב של החוטים, איזה כיף. יאללה, תמיד זה אני. וואי. יש, הצלחתי. אוקיי, בואו נעשה את אוקיי, יאללה, בואו נעשה בואו נתחיל משחק. וואי, כמה פעמים היה לנו את השלב של החוטים, אומייגאד. נכון. אשכרה. אני אראה לכם מי אני, חכו, אני הולך אחורה. הנה, רגע, זה אני. טוב, יאללה, בואו נפרק את זה. היה פה חוט, לא מאמין. מתתי, לא נורא. אוקיי, יאללה, בואו נתחיל משחק. סוף שלב אחר, יאללה. וואי, זה השלב של חבר שלי הכי טוב מטורף. בואו נראה אם אני אצלח. רגע, אני רק מראה לכם מי אני, זה אני. יאללה. מה זה?
מה זה? זה נתקע. יופי, זהו. לא, רגע, מה זה? איי. אוקיי, חברים. איי. אוקיי, חברים, בואו נעשה את זה. בואו נלך מכאן. לא. יש. הצלחתי להגיע מפה. עכשיו הגעתי לפה. לא. יש. והגעתי לפה. אם החבר שלי היה פה, כמו שאתם זוכרים, הוא היה מפרק את השלב הזה לחתיכות. הנה, אני מצאתי. נכון. עכשיו אני חזרתי לכאן שוב. לא. החבר שלי היה עושה את הקו הזה במהירות בקל שלו. אני פשוט לא טוב בשלב הזה. אוקיי, בואו נתחיל עוד משחק. יאללה. זה השלב של חבר שלי מטורף. בואו נראה אם אני אצליח הפעם. רגע, בואו נראה, יאללה. זה אני. לא. רגע, בואו נתקדם. 200 כבר הצליחו אותו. טוב, רק התחיל, בסדר. איזה נח. אולי מהצד השני. לא, אני גרוע בשלב הזה. כמו שאתם זוכרים בסרטון הקודם של סטמבל גייז. החבר הכי טוב שלי הצליח כל הזמן. גם מטורף בשלב הזה. אני גרוע בשלב הזה. לא! הנה, אני אומר לכם, אני גרוע בשלב הזה. אולי מהצד השני שוב. לא מאמין. כבר 3 עברו. יש, הצלחתי. כבר 5 עברו, בואו נראה אם אני אצליח. עכשיו זה המגלשה הזאת. 9 עברו, אומייגאד. 10. אני חייב להצליח את זה. במגלשה, חבר שלי גם מטורף. יש. 12 עברו, לא מאמין. 15 עברו. מלא. איי, כולם עברו. לא הצלחתי. אוקיי. אם אהבתם את התוכן, לא לשכוח לי, אז תירשמו לערוץ, תשימו לייק ותפעילו את הפעמון, זה עוזר לי מאוד. ואז אני אעשה סטמבל גייז 4. ביי, אוהב אתכם. ביי.